תחשוב על זה ככה, אתה יכול להיות זיין מקצועי אורי. בוא נראה. כן, מה, בוא. אתה יודע, כולם החליטו, כאילו, 97% איך קוראים לדבר את כל השפות בעולם? להיות מלפפון, להיות גזר. וואי, ברור שמלפפון. 93% אומרים מלפפון. לדבר רק במילים שמתחילות באות קוף, לא להגיד מילים שיש בהן נטעות א'. וואי, זה קשה. לא, זה מעצבן, זה כל היום להגיד... כאילו, איזה מילים יש גם עם קף, כאילו עם קוף? קקבויו, נו, באמת. תראה, הרבה יגדיפו רק מילים שמתחילות בעוד תקוף. להילחם נגד קריש בידיים חשופות, להילחם נגד דוב עם ידיים של קריש. לאן לי שאני אלחם נגד קריש? הוא לא ירצה להרוג אותי אם לא יהיה לי פצע פתוח, הוא עיוור. ברור שלהילחם עם קריש הוא עיוור. לקפוץ... אז... אורי, לקפוץ 10,000 פעמים או לעשות 2,000 כפיפות בטן? וואי, זה קשה. הייתי הולך על קפיצות. 10,000, לקפוץ 10,000 פעמים או לעשות 2,000 כפיצות, כפיפות בטן. כפיפות בטן, לקפוץ. אני עשיתי לקפוץ בונים אחרים. כן, לשמוע רק שיר אחד עד סוף חייך, לא לשמוע מוזיקה עד סוף חייך, לא לשמוע מוזיקה. להיחשב שקרן, להיחשב כבוגד. שקרן, בוגד שלישית. להיגרר בסופת הוריקן, להיאבד בצונאמי. בצונאמי אני 100% אמות, אבל בסופת הוריקן אני יכול לחיות. להיות בלי משפחה, להיות בלי חברים. הוא מעדיף להיות עם משפחה. לשחות בבריכת קקי, להכניס את הראש שלך לחלק האחורי של הפיל. לקפוץ 10,000 פעמים או לעשות 2,000 כפיפות בטן. לשחות בבריכת קקי, להכניס את הראש שלך לחלק האחורי של פיל. פיל ידרוס אותי, אני מעדיף לשחות בבריכת קקי. שיהיה לך חדר מג'לי, שיהיה לך חדר מקריות. בטח מקריות, מה אני אוטיסט? כן, מה אני מפגר? כולם רוצו חדר מג'לי, 92%. נו, אתה נכנס לפורנה? מה אתה מעדיף, חנין זוהבי, אחמד טיבי? לא יודע, עשיתי דולג, לא אכפת לי משניהם. לחיות בטרופי בודד, לחיות עם עוד אנשים באנטרקטיקה. וואי, בטח שאנטרקטיקה. לחיות בטרופי לבד, או לחיות עם עוד אנשים באנטרקטיקה. בטח שבאנטרקטיקה. אנטרקטיקה זה לא כזה גרוע כמו שחושבים, כל הקר שם. מאוד קר שם פשוט. מה? מינוס 60. בסדר, אבל זה לא כאילו, זה עדיף מלהיות עלי לבד, זה משם, כאילו זה מטריף. להיות מקובל בבית הספר, לפגוש את הכוכב שאתה מעריץ. אני הייתי מעדיף לא להיות מקובל בבית הספר בכללי. בדיוק, זה מפגר. להיות שרירי ומכוער, או להיות שמן ויפה. לא, אתה לא צריך להיות מלך, לא מאלה שהם לקיקים, פשוט להיות... אתה צריך להיות כזה.
כן, בדיוק. להיות שרירי ומכוער או להיות שמן ויפה? אתה בפנים סוקן, לא הבנתי. אני קוראים לך כמה חברים, מתי אתה נכנס? להיות שרירי ומכוער, להיות שמן ויפה. אוי, אתה מכוער. לחבק את המוות, להיות צמחוני. לחבק את המוות. להיות כבול באזיק. ביוק. אני... בדיוק. בתכלס כן. להיות כבול באזיקים לאויב הכי גדול שלך, לא להיפגש יותר עם המשפחה שלך. אם יש דבר, באמת, עד... לאויב הכי גדול שלך. האויב הכי גדול שלי זה כנראה הסלאק הרע, אז לא כל כך אכפת לי. אתה יודע, אם יש דבר שאני שונא, באמת, זה גורם לי להרגשת מוות. באמת, אני פשוט מתחרפן בקטע מפחיד, זה שאני מרגיש כאילו קלו. כאילו שאתה, אין לי את האופציה לזוז. באמת, כאילו. לא יודע, שנגיד יושבים עליך, או שנגיד פעם אחת, איך קוראים לי, נתקעתי בתוך משהו, פשוט לא יכולתי לזוז. זה פשוט, כאילו, אמרתי, עזוב אותי, אלוהים, קח אותי עכשיו, למרות שאתה לא קיים. תלחת. לדעתי. מה זה כל כך חדש לך? Celebrate good time, come on. Ting ting du ting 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 blah blah bing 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 ching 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 ching. תלחת איתי. נפנק אותך. כמה ירד לך? אורי כמו, אורי כמו צ'קים. אני בא לך אורי. רק אותו. דופק קיל. סתם, זה לא משנה. אתה תקבל את הקיל עדיין. אורי בוא קח נשק, אורי אורי. יו, נשק, בן אדם, בן אדם. בוא, יש פה, יש פה ריב. יש פה קטלה. הוא וואן שוט. יש עוד אחד למעלה. מה, אורי? פגעתי בו. הוא וואן שוט. לא, הוא 30 חיים. פגעתי בו. יש... הוא וואן שוט, אורי. הוא באמת עשר חיים. איפה שאני? בסדר, את... למה הוא הרג אותי? איזה זבל הוא? הוא עשר חיים. לא יודע. הוא עשר חיים. כמה קילים היו לך? איך לקחת אותו? מה אתה מעדיף? שבננה תהיה תקועה לך באף? שבננה תהיה תקועה לך באוזן? ברור שבאוזן. באוזן. באוזן, באוזן. כן, אבל בלי נשען, אתה מעדיף לנשום. במיוחד אני, כי אני נושם פחות 90%. אז כאילו, בכלל לרצוח אותי. להגיד רק את האמת, להגיד רק שקר. אני גם ככה אומר רק את האמת. אני בחיים לא משקר. כאילו, אני אומר את האמת בפנים. להיות מושלח לחלל בלתי... להיות מושלח לחלל מבלי מספיק חמצן, להיזרק לבור מלא בעקרבים קטלניים. אם הם קטלניים, אני כנראה אמות. זה כמו... להיות מושלח לחלל מבלי מספיק חמצן, זה כמו בדדפול. זה לא... כאילו, זה נורא, זה באמת סבל נוראי, אבל כאילו, ככה אני מת. אז כאילו... לקפוא למוות בקוטב, להישרף למוות במדבר. לא נראה לי באמת אני יכול להישרף למעם ובמדבר, זה נשמע לי חרטה. בטמפרטורה? כאילו שאתה פאקינג נשרף? לא נראה לי.
אני הייתי מעדיף לקפוא על המוות בקוטב, כי אני שונא גשה של חום. להיות תרפד, להיות רוח. בטח שרוח, תרפד זה מסריח. מה אתה מעדיף, תה, קפה? תה. באמת, עם דבש, חלום. להיות ראפר מפורסם? להיות מאפיונר ידוע, לא רוצה, מה אני מפגר למה שאני רוצה להיות מאפיונר, מה אני איטיוט? להיות ראפר. כן, לחיות עלי בודד עם ינשוף, לחיות כמו ציפור כל החיים. מה בא לחיות כמו ציפור, אני מבין. עפיפון? תנור גס, מה זה תנור גס? אתה יודע מה זה תנור גס? נראה לי הוא התכוון לכתוב תנור גז, אבל הוא כתב גס. לא יודע. בוא נגיד, איות לא יצא לחזק שלו. שתהיה שיש אצלך שני אנשים. לא יודע, מי שכתב את השאלה. אני פשוט הלכתי. ברחתי כמו פוסי. סתם לא, אני בא, פשוט לא רציתי למות. נמאס לי כל הזמן למות על ההתחלה. אני בא. רק שלא תהרוג אותך כשאני פה. ספלים. אה, אני פשוט אהרוג אותם. יריעה שלי הורידה לשש. מה? יריעה שלי הורידה לשש. להיות עפיפונות, לא יודע מה זה תנור גס. להיות בלי ידיים, להיות בלי מוח. איזה שאלה, איזה, כאילו, בנל כותב שאלות כאלה. להתחתן עם מישהו שאתה לא אוהב, להתחתן עם מישהו של... מה? להתחתן עם מישהו שלא אוהב אותך. אוקיי? פשוט לא הבנתי את השאלה, דלת. להילחם נגד חמישה בוגרים... להילחם נגד חמישה מבוגרים בני 30, להילחם נגד... 30 ילדים בני 5. בדיוק, אתה זורק כדור, אני אומר מי שמביא מלך פשוט הורג אותם. לרפא את הסרטן, לגלות זן של חייזרים, לרפא את הסרטן, זה פשוט סרטן זה נוראי. להיות באטמן, להיות סופרמן. באטמן פדופיל, אני הייתי מעדיף סופרמן. שירדפו אחריך שברים עצבניים, שירדפו אחריך כבישים, קרישים רעבים. שורים, כבשים. בטח ש... קרישים. קרישים הם עיוורים. כן. כאילו, אבל שורים כאילו באמת, שור מעיף אותך כאילו. יש בן אדם ששור העיף אותו קילומטר לגובה. פשוט מת, כאילו שור זה באמת, כאילו שור לא מעריכים אותו, אבל זה חיה כזאת מטורפת באמת. אני הייתי מעדיף שקרישים. איזה פאקינג. שתהיה לך את האפשרות להשתגר לכל מקום, שתהיה לך אפשרות להיות בלתי נראה. וואי, כל כך בלתי נראה. לא, לא, זה דילמה, לחיות בלי פלאפל, לחיות בלי פיצה. לחיות בלי פיצה. פיצה. לשחות ב-5,000 שקל, עצמך לשחות ב-5,000. ב50,000 שקל עבור צדקה, 50,000 שקל. כן, כאילו, כי 5,000 שקל זה כאילו משכורת, אבל אתה לא מסיק 5,000 שקל במשכורת בשביל לתרום. לאכול כל מה שאתה רואה, ללקק כל מה שאתה רואה. וואי, לאכול. אני אוכל הכל, אני שמן או... לא, לא, אני שמן. תלחת. לבלות שינה לבד בצוללת מתחת לאוקיינוס, לבלות שינה לבד בתחנת חלל. וואי, תחנת חלל.
לא, זה נוראי. כי זה... לא איך להסביר את זה, זה נשמע כזה מבאס. לא, אבל בחלל זה יותר מגניב, כי... כי אתה בחלל ואתה בתנועה, אבל נגיד באוקיינוס זה מגעיל כזה, כי אתה בצוללת הרי. וזה מגעיל כזה והכל סגור, אני בא לך עוד. אני בא... איפה הוא? אה, נייס. תהרוג אותו, תמשיך אותו עם פיקקס. אתה בטוח שחברים שלך פה או משהו? לא, מישהו בו, מישהו בו. מישהו בו, ארי. לא, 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 יש פה... יש פה עוד מישהו. יש פה עוד מישהו. בסדר, יש פה עוד מישהו, אבל שתדע. בסדר, אני לא צריך אותם. צריך לחכות את הגרנית. יש פה עוד מישהו. הנה, הוא פה. One shot. איך לקחת לי? כן. איזה 70? בסדר, עשית לו 78 דמג'. בסדר, אבל זה לא אומר שהוא היה צריך לקבל 76 דמג'. תודה. פגעתי בו 3 שיריות עם טריברס. יש פה הרבה יריות. מאחורינו, אורי. מאחוריך, מאחוריך, מה, איך... לא יודע. איך לא קיבלתי קיל אחד? בדיוק. עוד לא קיבלתי קיל באמת. זה הפכת לי לשני אסיסטים. בסדר, יש באמת קיל. יש פה אנשים, קיל. לא, זה לא מפחד, אני אומר לכם. אם אתה לא שומע, לא יודע, לא שומע את זה בלת בחור ומאחור. רגע, אני לוקח לוט מהבחור. אני אשרוד. לא בן. הנה מנעתי קורנפים. יש פה יריות. רוצה? בוא אליי. יש פה יריות, בוא נבנה. לא, פשוט בניתי את הדבר האחרון, נכון. וואו. פשוט, לא, פשוט שכחתי, אני לא התרגלתי, אני עשיתי ריסט לדברים. יאללה, בוא כבר, אל תתווכח. אני לא, אין לי מושג איפה. אוקיי. איפה? יש מאחוריך גם, אימא'לה, יש פה שלושה... יש עוד אחד. נייס. איך שש קילים? יש פה. הם צריכים לעשות שנגיד שיהיה כתוב אסיסטים גם אסיסטים היה נחמד ממש בא לי בזוקה זהו בא לי רק בזוקה וזהו אתה לא תראה את זה? כן באמת כן, מאמין. תכלס, אני יודע בטוח שהיה אחד מהם נוק.
לא היה נוק, כאילו איך שנכנסתי, לא... לא ראיתי כלום, רק שנכנסתי, פשוט נראה לי נכנסתי לבן אדם בעירייה. אני די בטוח. הוא, כאילו איך שירדתי, הוא הוריד לי 180. ואנחנו בנינו את זה, לא. יאללה, בוא נתקדם. יש לך טראפ? אין לי כוח לחזור עד לשם. יש לך מקום? יש לך מקום, מקום ריק? אז אתה יכול לסחוב אותו? תודה. אני... תשתה אתה פשוט. יש פה ריבולדור כחול. אתה רוצה אותו? לא, יש פה צ'סטינג. אתם יודעים, לא עשו פה לוט על הבניין, בגלל זה אני לא באתי. כן. אוו. כן, כן. לא, אורי. לא. אאוץ. אאוץ, וואו. זה... כן, בר... מה, איזה שם מוזר זה גפן? ואז כזה... ואז אורי כזה מגיע הביתה, עושה אחד ועוד אחד, ואז כולו כזה... פאק! למה? אני לא מבין כאילו אנשים שיסטו מהדרך בשביל... שלהם, הנה יש שם שיל... בשביל אנשים אחרים. לא, למה שאני אעשה את זה? אני רוצה... בוא נבנה פה בסיס. אנשים הרסו פה משהו בדבר, ב-210. הם הורסים עצים. אוי, הם זזו. אהה. זה עבר לו בין הרגליים. אתה הלכת עליהם? פגעתי באחד מהם. נייס. אתה קצת בלאגים. אימאלה. הנה, אני רואה אותו, אני רואה אותו. בואי, בואי איתי, בואי איתי. לא, הוא נראה לי, אני לא יודע מה הם עושים. זה לא, לא, הוא פשוט עם פיקקס, הוא נראה לי הוא חדש, לא יודע מה. כאילו הייתי באמת, אני מרגיש רע בשבילו, הוא פשוט עמד במקום ולא עשה כלום. כאילו הוא ממש חסר אונים. יש אנשים. יש פה אנשים. תודה. אוקיי, זה אתה. זה אתה, זה אתה. יש לנו סיכוי לנצח את זה. אבל אם ננצח את זה, זה ניצחון ממש מבאס.
בוא נבנה אז בסיס, עדיף. שלא, כאילו, נרוץ ואז פתאום זה התחיל לבנות לך. שזה לא התחיל פתאום לבנות, פשוט תבנה לך כזה משהו. אוקיי, אתה איתי? בוא תקפוץ, 3, 4 ו... בוא איתי, בוא איתי. 3, 4 ו... מספיק טוב. אני שם אחד בבק שלנו, שיהיה מספיק. טוב, בוא נעלה עוד כמה, רוצה? אני תמיד שוכח לחבות את האור. אני אראה לשיח, מה אתה אומר? לראות עליו? לא שיח. אוקיי. הנה, אני רואה אנשים, אני רואה אנשים. ב-345. וואו! איזה סנופ! איזה סנופ הבאתי עליו. זה היה מאחורינו. הם פה, הם פה. פגעתי בו. תקשיב, תקשיב. אנשים ב-345. פגעתי בו סניפור. סנייפר ממש יפה. רוצה ללכת עליהם? וואי. יש גם אנשים, אורי, אורי, יש אנשים ב... איך זה? 195. פגעתי עוד פעם, פגעתי ממישהו. אני רק מחכה שיהרסו את זה. טוב, פשוט נעשה לזה ריפר. פשוט תקשיב. בוא לפה. טוב, לא, אל תבוא לי. תרד פה. אני לא מבין את הראש שלי. זה מספיק. איזה בנייה מפגרת. אתה צריך בנדג'ים? אוקיי. לא. תודה. אוי, חשבתי אני... אופס. אנחנו גם צריכים לזוז. יש לך אולי לאנץ' פד איכשהו? באורח פלא. זה מעצבן זה שכאילו... אין לנו דרך לצאת חוץ מזה, כאילו. זה לא נותן. אני יודע מה אתה רוצה, כן בדיוק. אבל זה מושך הרבה יותר תשומת לב, זה הקטע. וואי, וואי, הם מסנפורים אותי. הם מעצבנים כי פגעתי באחד מהם. שטץ וזיגזגים. כן. אני די בטוח שגם הם צריכים לזוז. הם צריכים לזוז, 100%. לא עולים עליו, אין, לא, לא, לא. פשוט עולים מפה, מהמדרגות, לא, לא, לא בונים. כן, כן, הם, בדיוק, אני יודע, אני רק רוצה לבנות פה משהו, מאולתר כזה. אני אנסה לסנפר אותם עכשיו. אוי, נו, סנפרו אותי מהבק. יש לך... אוקיי. הנה. גם אין לי זווית עליהם או משהו בכלל, כאילו. פשוט יש להם זווית עליי בטרוף, כאילו.
לא, אני פשוט פה, אין לי כאילו. הקטע שבאמת אין לי מקום להתחבא. רוצה נעלה עליהם? רגע, אין לך בנדג'ים, נכון? אתה יכול לזחול אליי? תותן אותם בינתיים. תתן אותם בינתיים בזמן שאני מנסה להתחמק מהגורל. אוקיי, ביי חיי. טוב, אני אוהב אתכם שכם. בעזרת השם יהיה טוב. אתה יושב חיים? נהדר. זבלים, איך הם עלו למעלה? בוא נראה, לשלוט במוחות, לשלוט בחיות. מוחות. לכל עכביש חי, לכל ג'וק חי. ג'וק. שיהיה לך כלב חיית מחמן, שיהיה לך חתול כחיית מחמן. חתול. להיות עשיר, להיות שמח. עשיר. להפסיק להשתמש ביוטיוב, להפסיק להשתמש בפייסבוק. להיות ביליונר, לדעת את האמת לגבי חייזרים. להיות ביליונר, לא אכפת לי מחייזרים. כן, לטפס 5 קילומטר, לשחות 5 קילומטר. אני שוחק כבר 5 קילומטר, אז אני רוצה לטפס. שתהיה לך את האפשרות לדעת מתי מישהו משקר. אני? לא, אני פשוט צריך 4 שנים, זה שונה. שתהיה לך את האפשרות לדעת מתי מישהו משקר, שאף אחד לא ישקר לך יותר בחיים. אני מעדיף שלא ישקרו לי, כי זה מעצבן. מה אחרת, אני אגלה לך שהוא משקר? שתהיה לך איזה מכונית שתרצה, שעשו אותך לכל מקום באיזה שהם מכונית שתרצה. שתהיה לך איזה מכונית שתרצה, ואז אני אפנה לאב שלי. פרארי ספיידר, 408 ספיידר. להיות שוטר, להיות כבאי, להיות כבאי. שתהיה לך סירה פרטי, שתהיה לך מטוס פרטי. אורי, מטוס או סירה? לשחק מיינקראפט בחיים אמיתיים, לשחק מריו בחיים אמיתיים, בטח שמריו. זה רק מה שחסר לי. ילדים בני שמון. בוא תנחת סולטי. עכשיו? לא בלי. לא מעניין. פשוט תשברו אותם גלדיאטורס. גם פיולה. אתה יודע שאתה לבית שאתה הולך יש מישהו כאילו כבר שלך תבוא אליי, יש לי אחלה נשקים, אני יכול גם להביא לך גם. טוב, זה נשמע כאילו מאנסים אותך, אני בא. איפה יש עוד מישהו? אז זהו, רק אחד. כך. סייק. אפשר לנ... מה? כבר? נו, כל השתיים. הנה, האנשים בווסט.
הם הרגו בנו את הג... אוקיי, לא משנה, איפה שאני? האקדח טריגר פינגר. היי, פגעתי בו 60. בוא נראה כמה חיים. 75. ארבע יריות הורידו לו רק 100. מה אתה מניף שלא היה לך יותר שיעורי בית שלעולם היו לך יותר מבחנים? מבחנים. לשנות את השם שלך, לשנות את המראה שלך. שני, לא לשנות את שניהם, אני אוהב יותר שאני. להיות בלי אצבעות, להיות בלי אוזניים. אצבעות זה כמו בלי ידיים. ללמוד בשנייה איך לנגן בגיטר. ללמוד בשנייה איך לנגן על תופים. וואו, תופים. למצוא אהבת אמת לשחות ב-10 מיליון דולר. אין כזה דבר אהבת אמת. מיליון דולר, בום, דב. לראות זקן לגיל שלך. לראות זקן לגיל שלך, לראות צעיר לגיל שלך. בוא לראות איך שאני בגיל שלי. סרטים חינם או ארוחות חינם? וואו. ארוחות. מה 50 שקל סרט וזה 100 שקל פוקפורין וקולה וזה. נכון, וזה באמת זה 100 שקל הבורגר, לא 100 שקל פוקפורין וכל הזה וזה לא מספיק והבורגר פשוט ממלא אותך כאילו. אז לא דפקו אתכם בכלל, לא. 80 שקל 400 זה? זה כלום. נו, 400 גרם. לא איזה. אה, יש פה מישהו. איי, איי, אורי בי. אורי, אורי. לא ראיתי אותו בכלל. איזה אפס הוא. לא ראיתי אותו בכלל. משרגו אותו. גם הוא הרג אותי. לדפוק את הראש בעץ או באותו, לדפוק את הראש בקיר. קיר. לראות טוב ללא כסף, לראות רע ולהיות מיליונר. לראות טוב ללא כסף, לראות רע ולהיות מיליונר. בדיוק, ממש לא אכפת לי ממה. לחזור לילדות עם הילד שיש לך היום, להגיע לטיל ולקבל 10,000 דולר. לחזור אל הילדות עם הילד... זה לא טוב כי אנחנו בילדות. לחזור אחורה בזמן ולהרוג את היטלר, לחסל את החמאס. וואו, היטלר. לעולם לא לשחק משחקים עכשיו, לעולם לא לשחק בקונסולות משחקים כמו אקסבוקס ופלייסטיישן. איזה ילד מטומטם. ככה או ככה אתה לא. כן, אבל כאילו, ככה או ככה אתה לא משחק. מה יש לך לעשות בפלייסטיישן בלי משחקים עכשיו? להסתכל, יש לי פלייסטיישן.
תפרגן בו. בו בו וולינג וודס, סקייביס, סקייביס. וולינג וודס, יאללה. אז להחלזו ליז ברנגס. דסטי, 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 דסטי. אפס לוט, שני קילים. ככה חיים עובדים בדסטי. דיפות. סקדדיש. סקדדיש. לא, אני אמצא, ראיתי שם צ'סט. פאק יו. תכף זה הייתי מגיע לפניך, הייתי מגיע לרבה לפניך. וואי, זה מצחיק אם הייתם מקבל את הקרוסבו. קרוסבו זה מוסך. בסוף לא נחדד את זה באמצעי. הוא וואן שוט, יחסית. איפה הוא? אני פגעתי בשלוש. מה? איך? אה, זה שניים. לא, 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 זה מתאים לי. מה? מה זה, איך אני מת? לא היה לי אמו. לא הלכת לשם. הלכת למקום אחר, למה לא הלכת ישר אותו שם, ישר? לחיות בידיעה שיש אלוהים. למה הלכת על הקרק, מטרוטיסט? לחיות בידיעה שיש אלוהים ולמות ולגלות שאין. לחיות בידיעה שאין אלוהים ולמות ולגלות שיש. שאין אלוהים ול... להפוך להרפד, להפוך לאיש זאב, איש זאב יותר מגניב. הארי פוטר סבת, הארי פוטר סרט הבאות, סרט הבאות. נופ. להיות הראשון שנהרג מתוך הקבוצה, להיות האחרון שנהרג מתוך הקבוצה. אתה רוצה להיות אמצעי? להיות הראשון שנהרג מתוך הקבוצה, להיות האחרון שנהרג מתוך הקבוצה. כן, ראשון. אחרת אתה לא צריך לראות את החברים שלך, איך את החברים שלך. מתאים. לצאת עם מישהו שתמיד נראה בן 12, לצאת עם מישהו שתמיד נראה בן 80. הייתי רוצה לצאת עם מישהו בת 12, אני אפילו נורא תאמין. יאללה סולטי. יאללה סולטי, חביבי. זה הרבה פחות מעציב לדעתי. לא, לב, כי אתה יכול למנוע את זה. כן, כאילו אתה יכול לנסות תזונה בריאה וכל דברים האלו. צריך עזרה. יש עוד מישהו כאילו? אני אקח את זה ככן, כי יש פה עריות. אה, זה לא עליך, או שזה כן עליך?
חבל שאין לי נשק. נשק היה מועיל פה. באמת שנשק היה מועיל פה. אם אתה רוצה לבוא, מומו. אם אתה רוצה לבוא, הוא עושה ריבייב לחבר שלו. אני פשוט אברח. הוא עושה לו ריבייב. לא, הוא יהרוג אותי. למה הם לא נותנים, נגיד, לחיות בשלווה? חבר שלו 30 וחבר שלו לא הספקתי לפגוע בו. וואו, הקרוסבור הזה הוא מסריח בטירוף. Watch out, watch out, I kill you. אורי להיות לסבית או גיי. לסבית או גיי. רוצה נצפה בלייב אחרי זה? Overwatch, עוד מעט יש. בואי אליי, בואי אליי, תריך לי חמיני שילס. אוי, תודה. הוא נייס. חכה, חכה. לא, נהנה. למעלה. אני יודע מה אתה מדבר. פה, לא. זה לא פה, זה לא פה. אני יודע אותו שזה פה. לא, זה לא פה. בסדר, עזוב את זה, בואו. שואלים
אם שואלים מה עשינו במשחק, כלום. יו, כן. יש לך אמור לשאול גם אבל? יש לך אקס להוסיף אמור? אה, וואו. יש לך הרבה שעוד גדיים, אין לו שעוד גדיים. יאללה, בדיוק. אצלי. לא, לא, זה בכוונה שם. לא יודע למה. בוא, יש את רוצה נלך לזה? אורי, יש מאחורינו, פה. כן, כן. איפה אתה? מה? אה, לא, יש גם מאחורינו היום. וואן שוט. לא יודע, אני דיברתי על אנשים שעכשיו יורים עליי. בוא נתאבד על זה בשבילך אורי. מישהו באמת באמת לא מטרפ שלו. איזה דפה. איזה אוטיסט ימוד לטרפ הזה. שותה באמצע הרחוב. גיימסטר. כן. וואי, כל כך. וואי, כן. ממש, בול. יא. אבל לא היה לו פלייאוף סביבים. זה מסריח. וואי, אתה יודע למה טוב האימהות? אם מישהו מת מטראפ. יש פה אנשים. אייקה אנשים. יואל,
איך זה לא הוריד לו אבל דמג'? כאילו, זה פגע בו. הטיל עצמו פגע בו. איך זה לא הוריד לו דמג'? וואו, יש לו מזל, טוב.